שפעת, מכה, ומכה חזק מאוד, ואין חיסונים כנראה. כן, אין מספיק חיסונים עכשיו, כי עכשיו פתאום כל הישראלים שראו שזה יכול לקרות לכולם מתעוררים, בואו ננסה לבדוק מה קורה עם זה. עם בר טוויזר, כתבתנו לענייני בריאות, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. ולצידך פרופסור נדב דודוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון, שלום פרופסור. בוקר טוב. ענבר, בואי נדבר רגע על המספרים. הרי אמרו, לכו להתחסן בחמויות, לכו שכולם התחסנו, ואז אנשים מתחילים לנהור, ואומרים לנו, תוך כמה ימים אין חיסונים? כן. ועד אין חיסונים אגב. טוב, אז קודם כל, גל השפעת הגיע השנה לישראל מוקדם מבדרך כלל, זה מצטרף לזה שהחיסונים הגיעו לישראל באיחור של פחות או יותר חודש, בעקבות עיכוב עולמי בבחירה של הרכב החיסון על ידי ארגון הבריאות העולמי. עד עכשיו, בחורף הנוכחי, קרוב ל-100 איש אושפזו ומאושפזים עדיין במצב קשה. 11 מתוכם כבר נפטרו, בהם גם ילדים, ילדה בת 14, בחור צעיר בן 19 מירושלים, שדיווחנו על מקרה המוות שלהם. עכשיו, אנחנו יודעים שהחיסון, ההרכב שלו הפעם הצליח לקלוע למה שקורה בשטח, גם שפעת החזירים. השפעת באמת העיקרית שאנחנו רואים השנה זה שפעת מסוג A, תת זן שלה שנקרא N1H1, נקרא שפעת החזירים, שהוא באמת הדומיננטי בישראל, והוא כלול בהרכב החיסון. לכן אנחנו ככה יודעים שבאמת מי שמתחסן, יש סבירות גבוהה יותר שהוא לא יחלה. ואיזה קופות חולים לא עומדות בעומס הזה של הזה, וכבר נגמרו להם החיסונים? כן, אז קודם כל יש מחסור ארצי, למעלה מ1,700,000 כבר, 1,700,000 התחסנו, ונשארו בישראל... אבל 7 מיליון לא התחסנו. 7 מיליון לא התחסנו, ונשארו, בדרך כלל אנחנו לא מגיעים למספרים כאלה, אבל נשארו בארבעת קופות החולים משהו כמו 100,000 חיסונים. זה כלום. זה מעט מאוד, זה יכול להיגמר תוך ימים ספורים, ולכן יש קופות שכבר עכשיו עושות מאמצים לנסות לרכוש חיסונים נוספים. המדינה לא מתעסקת עם זה? משרד הבריאות? משרד הבריאות כמובן יכול לדרוש מהקופות שיזמין חיסונים. לא, לא לדרוש, לסייע לקנות, להביא עוד חיסונים. גם אם יסייעו, אנחנו במרוץ נגד הזמן. הקופות כן, כולן התחילו להזמין חיסונים נוספים, אבל עד שהם יגיעו, אנחנו כבר נהיה באמצע ינואר. פרופסור דודוביץ', כמה אנשים צריכים להתחסן כדי שבעצם נהיה מחוסנים? כי אין צורך ב-100%, נכון? יש איזו סטטיסטיקה שאומרת שאם 30-40% מחוסנים, אז רוב הסיכויים שאתה לא תדבק. אז קודם כל, גם אם אנחנו נרצה, לא נוכל שכולנו נהיה מחוסנים, כי יש מדיניות בעצם שבכל שנה מזמינים מספר חיסונים לפי התחסנות של שנה שעברה. אז יש לנו פה בעצם משחק הזה שאנחנו לא יודעים איפה תחילתו. אני לא מופתע ממה שקורה עכשיו. לצערי, כל שנה, אם יש מגפת שפעת שהיא קצת מעבר לממוצע, שנה שעברה ההתפרצות הייתה יחסית קלה. היו זנים שגרמו פחות לתחלואה ותמותה מאשר השנה. השנה אנחנו... מגפה חמורה במיוחד? אנחנו עוד לא יודעים. היא התחילה מוקדם יותר, כמו שענבר אמרה כאן קודם. אנחנו נמצאים עדיין בהתחלה. אנחנו... התחלה לא נראית טוב. התחלה לא נראה טוב, אבל כל שנה זה לא נראה טוב, וזה המסר המרכזי שאני רוצה להעביר כאן. אם אנחנו לא ניקח ברצינות את הנקודה שבכל שנה, זה סיפור ידוע מראש, אנשים מתים ואנשים חולים בצורה מאוד חמורה בשפעת, אז אנחנו לא נתגבר על זה. צריך להכין תוכנית לאומית בהובלת משרד הבריאות, עם תמריצים לקופות החולים, עם הזמנת חיסונים לא של רבע מהאוכלוסייה, ועדיין. אלא כמו בארצות הברית, של 50% מהאוכלוסייה. אתה אומר שאנחנו כל שנה רואים, אבל אני לא זוכרת שבשנים האחרונות ראינו ש100 אנשים הושפזו במצב קשה, 11 מתו מסיבוכים שונים, נדמה שהנתונים הרבה יותר חמורים הפעם. לא, הם פשוט יותר מוקדמים. אנחנו ראינו, שוב, שנה שעברה זו הייתה התפרצות קלה יחסית, היו בשנים קודמות שנים שהם היו אפילו יותר חמורות, בגלל שזה התחיל יותר מוקדם, בגלל שהתקשורת, ובסדר גמור, התקשורת כיסתה את זה השנה בצורה שהרבה מעבר לרגיל, כי כל שנה שפעת זה נחשב איזה מין פלו, זה מין דבר קל, אז לכן אנשים הולכים להתחסן. אבל אני רוצה שוב לומר, צריך להכין תוכנית לאומית בהובלת משרד הבריאות, יחד עם קופות החולים, יחד עם ההסתדרות הרפואית, יחד עם הגורמים של בריאות הציבור, לעשות הסברה לא כשכבר יש מקרי מוות, לעשות הסברה בקיץ, לפני שמתחילים, ולהנגיש את החיסונים בצורה הרבה יותר טובה. אני שומע סיפורים היום מחברים שהם הולכים להתחסן בקופות, ופשוט זה בלתי סביר. להנגיש את זה במקומות העבודה, להנגיש את זה בבתים, במיוחד אצל קשישים, לבוא אליהם הביתה ולחסן אותם. ואתם הזכרתם כאן את קופות החולים, חברים, גם טיפות החלב הם דבר שהוא מאוד משמעותי. טיפות החלב, שזה היה גולת הכותרת של שירות הבריאות
ששירותי בריאות הציבוריים, הם הולכים לקראת קריסה פשוט. בקיצור. והם אלה שגם צריכים לחסן. אנחנו שמענו כל מיני גורמים במשרד הבריאות, אני לא רוצה להגיד מאשימים, אבל מפנים אצבע לציבור שהוא לא מגיע להתחסן. יכול להיות שהבעיה היא במדינה, בכלל אין חיסונים. לא, הבעיה היא כוללת. אני לא רוצה עכשיו להצביע אצבע לא כלפי משרד הבריאות, ולא כלפי הקופות, ולא כלפי הציבור. הבעיה היא כוללת. אם אנחנו לא ניקח את הנושא של מניעה ובריאות הציבור בצורה הרבה יותר משמעותית, ונתכונן לזה, ונקציב תקציבים לכוח אדם, לטיפות החלב, ונעשה את ההסברה לא כשכבר יש את ההיסטריה, אלא נעשה את זה הרבה יותר קודם, אנחנו נגיע למצב הזה. עכשיו, מה הבעיה? שמופיעה שנה כמו שנה שעברה, שהיא שנה קלה יותר, ואז שוב פעם אנשים שוכחים, או אנשים שמתחסנים, ואז מה קורה כשמצליח? ואל תשכח, את המגמה המטורפת הזאת של הפייק ניוז והדיסאינפורמציה וכל מיני, תאכלו קורקום והכל יהיה בסדר, והחיסונים עושים נזק. הרי אני אומר לך שאני מכיר אנשים אינטליגנטים, בוגרים, מנוסים, שסיפרו לי למה הם לא מתחסנים, כן? כי זה יגרום להם להיות חולים. תשמע, זה... אני רוצה לומר שדווקא משהו בישראל... משהו קורה בעולם. להגיד לטובה שהתקשורת היא כן ביחד איתנו. כן. וזה דבר שהוא מצוין. וחשוב שכמובילי דעה, אנחנו נדבר על זה שהחיסונים הם מצילים ממוות ומתחלואה. ברור. חשוב להדגיש שהמצב, קודם כל בקהילה, שם הפתרון צריך להיות, וזה רק יהיה באמצעות תוכנית לאומית, עם תמריצים ממשרד הבריאות, עם הסברה. למה הם לא עושים את זה? תן לנו תשובה. קודם כל, הם התחילו לעשות את זה, ומדובר עכשיו שהתחילו תמריצים. בנוסף, אנחנו צריכים להקציב את התקציבים המתאימים כדי להנגיש את החיסונים במקומות העבודה, כמה שאפשר, כמו שעושים בעולם, ולא שאנשים ירצו לבוא ולהתחסן, ובעצם בגלל שאין להם זמן, הם לא יוכלו לעשות את זה. אורייט, אדוני וגבירתי, תודה רבה לכם. תודה רבה, נמשיך לעקוב אחרי זה מקרוב.